אוקיי, וזה שזה קרה, זה מחייב אותך שכרגע תרגיש רע? זה מחייב אותך? זה מחייב אותך כרגע שלא תרצה להיקשר? עכשיו, אז בעיקרון יש מסלול אחד שאומר תתמקד לתוך הרגע הזה. ברגע הזה אתה חושב שלהיקשר זה רע? תתמקד למה אתה חושב שלהיקשר זה רע ותיפטר מזה, אוקיי? זה מסלול אחד. עכשיו, יש מסלול שני שהוא, אוקיי, אתה חושב שלהיקשר זה רע? למה אתה חושב שלהיקשר זה רע? כי בגיל 16 זה וזה וזה נכשלתי וזה היה רע. אוקיי, ולמה אז פחדת להיקשר? כי בכיתה ג' נכשלתי והיה רע. אז כאילו אנחנו כל הזמן חוזרים אחורה בזמן. עכשיו, אצל הפסיכולוג, עכשיו תסתכלו, לכאורה, מה עדיף? מה עדיף? עדיף הדרך הראשונה. כי בן אדם אומר, אני מפחד להיקשר. אמרו לו, אוקיי, בוא תחשוב האם אתה חייב לפחד להיקשר. בוא תבדוק האם אתה חייב לפחד להיקשר ותיפטר מזה, כאילו מה אתה חושב כרגע. לעומת זאת, בקטע כאילו, אם אתה הולך לטיפול הפסיכולוגי, כי מה הפסיכולוג עושה בדרך כלל, הוא חוזר איתך אחורה. מה זה נובע, מהבית, מפה, משם. אבל כאילו איך פתרנו את זה? איך זה שהבנת שהפחד שלך היום הוא מהבית ספר, איך זה פתר לך את הפחד של היום? כאילו מה זה פתר? עכשיו, אז לפעמים זה פותר, כי אז אתה אומר כן, אבל היום אני לא בבית ספר, אני לא צריך לפחד, אבל לפעמים זה אותו פחד בדיוק, ואז זה לא פותר. אתה אומר את הנקודה? לפעמים כשאתה חוזר מאיפה זה התחיל, איפה זה התחיל זה כן פותר. נגיד שמישהו אומר, למה אני מפחד? כי קרה לי ככה וככה בעבר. אוקיי, אבל פעם בעבר היית בסיטואציה אחרת, אתה עומד בסיטואציה אחרת, אתה לא אמור לפחד. ולפעמים זה לא פותר, זה שאתה חוזר לעבר, זה לא פותר. למה זה לא פותר? כי לפעמים זה בדיוק אותו פחד שלך בעבר. נגיד שאתה מפחד שידחו אותך, ואתה אומר, אוקיי, למה אני מפחד שידחו אותי? כי בעבר בבית ספר דחו אותי והיה לי רע. אוקיי, אז אתה לא יכול, אז כאילו, אוקיי, זה אותו פחד, אז כאילו, מה עושים מכאן? אוקיי? וכאן, בעצם מה שצריך לעשות, זה בעצם לקחת את השכל של הבן אדם היום, להיכנס לתוך מה שהיה בעבר, ולנסות לשאול אותו, אוקיי, אז למה בעבר לא רצית שידחו אותך? למה בעבר פחדת שידחו אותך? כאילו, זאת אומרת, לקחת את המצב שלך כילד, ולתחקר אותו, למה בעבר פחדת מהסיטואציה הזאת? למה בעבר לא רצית את זה? עכשיו, מה השכל שבדבר, עכשיו, שזה בדרך כלל הפסיכולוג לא עושה. עכשיו, מה השכל שבדבר, בזה ששולחים מישהו לילדות שלו, מה השכל שבדבר? כי כיום הוא יכול להשאים את הילדות שלו, והילדות שלו הוא לא יכול להשאים אף אחד. כאילו, כשאני אומר למישהו, נגיד בפגישה, נגיד שמישהו יושב בפגישה, אז אני מגיע איתו לעבר, אוקיי, למה זה ככה וככה? כי בעבר, כי בכיתה ג' ככה וככה. עכשיו, מה ההיגיון שלי בלהביא אותו לעבר? מה ההיגיון? לכאורה מה אכפת לי מה בעבר? אלא מה? שאם אני אגיד לו, בוא תבדוק למה כרגע אתה חושב שזה רע, אז הוא יגיד לי, מה אתה רוצה ממני? אבל זה כל החיים לימדו אותי שזה רע. אז מה שאני עושה, אני אומר לו, אוקיי, נכון, מתי לימדו אותך שזה רע באמת? זה, ומתי זה, זה, וזה, ואז זה גרה לנקודה הראשונה. אוקיי, ולמה עכשיו אתה חושב שזה רע? זה כאילו כמו לשאול אותו, למה, זה כאילו במקום לשאול אותו, תגידי, למה עכשיו אתה חושב שזה רע? הרי זה לא משנה מה בעבר, אתה לא חייב לחשוב שעכשיו שזה רע. אז במקום לעשות את זה ככה, תגיד, לא, מה אתה רוצה בעבר? אז מה עושים? מחזירים אותו לנקודה שהוא לא יכול להאשים את העבר, אז אומרים לו, טוב, ולמה עכשיו אתה חושב שזה רע? אבל זה אותו פרינציפ. זה כאילו כי בילדות, כשאתה מגיע לסיטואציה של ילדות, אתה לא יכול להאשים מישהו, אתה לא יכול להגיד, תראו מהילדות, אתה עוד בילדות. כאילו, ונגיד שתגיד לי, לא, זה טראומה שאמא שלי נטשה אותי בגיל יומיים, הייתי רעב והיא לא נתנה לי לאכול. נניח. אוקיי, ומה הרגשת אז? ולמה זה, אבל, ולמה זה, למה הרגשת מושפל? כאילו, זה אותו דבר. לכן, מה שאני בא להגיד, בשני המסלולים, בסופו של דבר, אם אתה לא רוצה להרגיש רע כרגע, אתה צריך כרגע לקחת את המחויב, מה שאתה חושב שחייב, ולהגיד זה אפשרי. לא משנה איך נעשה לב את זה. אלא מה? שבעיקרון, עדיף שתתחיל מעכשיו. למה עכשיו אני חושב שזה ככה? לא משנה לי מה היה בעבר. אבל מצד האמת, אם אתה נכנס מספיק עמוק, אתה גם אמור לקחת בפרספקטיבה את מה שחשבת שהיית ילד. זאת אומרת, אם נגיד מישהו אומרים לו, למה אתה עכשיו חושב שלהיקשר זה מה? מצד האמת, כשאתה נכנס לעומק, אתה צריך לקחת את כל הפרספקטיבות שלך כל החיים. זאת אומרת, אוקיי, רגע, אז אם זה לא רע, אז למה כשהייתי ילד חשבתי שזה רע? וממילא, אם אתה תהיה בטוח, לדוגמה, שלהיקשר זה לא רע, נניח, ממילא זה גם פותר לך את הטראומה של הילדות. כי אם אתה בטוח שלהיקשר זה לא רע, ממילא זה גם
רטרואקטיבית כאילו חל על הכישלון שהיה לך בבית ספר. זה כאילו מבטל את זה לגמרי לא? זה כאילו מפוגל את זה. עכשיו אתה הבנת אתה? מה הרעיון של לשלוח מישהו לילדות? מה הבנת? טכניקה של לחשוף אמונות, של להוציא את התירוצים מהדרך. תסביר. שאם הטענה של הבן אדם זה בגלל העבר, מחזירים אותו לעבר, ואז רואים מה הטענה שלו אז, שברגע הזה הוא אומר את הטענה הזאת בעצם, עכשיו הוא חושב את זה, ואז הוא לא יכול להאשים את העבר. לא, הוא עדיין מזדהה עם זה. הוא עדיין מזדהה עם זה, אם הוא לא היה מזדהה עם זה, לא הייתה בעיה. הוא עדיין חושב ככה. ואז אפשר לבחון את זה בצורה נקייה, בלי מי שעבר מפריע בעצם. כי בעבר הוא לא יכול להאשים את העבר. עכשיו אני אסביר את זה עוד פעם. בעיקרון, כדי לא להרגיש רע, אתה צריך לקחת את המחויב שיש לך בראש ולחתוך אותו, לנתק אותו. שאולי מחויב שהוא יהיה אפשרי. עכשיו זה עובד ככה. יש כמה מקומות שאתה יכול לחתוך את המחויב הזה. עכשיו שימו לב, כשמישהו מתלונן שיש לו בעיה, הוא בעצם אומר, כרגע יש לי בעיה. אף אחד לא בא לפתור את הבעיה שהייתה לו שהוא היה ילד. אנשים באים לפתור את הבעיה שיש להם כרגע. עכשיו, ולכן יש שתי דרכים לפתור את הבעיה. דרך אחת להגיד, אוקיי, מה אכפת לך מה של הילד? מה אכפת לך מה היה אתמול? כרגע, אתה חושב שזה רע? למה אתה חושב שזה רע? הוא אומר, כי אתמול. מה אכפת לך אתמול? זה מחייב אותך לחשוב היום שזה רע? לא, אז אל תחשוב שזה רע. אוקיי, פתרנו את הבעיה. זאת אומרת, בעצם לקחנו את כל הרגעים הקודמים, ניתקנו אותם, מחקנו אותם, אמרנו, כרגע אתה לא חייב לחשוב שזה רע. אוקיי, זה אחד. פרצה אחת, זאת אומרת, לקחת את החיבור לרגע הקודם, לחתוך, להגיד, אוקיי, עד אתמול זה היה ככה, מעכשיו אני חושב אחרת. לא אכפת לי מה חשבתי עד לפני רגע, מעכשיו אני חושב אחרת. זה דרך אחת. דרך שנייה, זה להגיד, אין בעיה. בוא נחזור אחורה. אתה אומר שהרגע הזה הוא תוצאה של הרגע הקודם. אין בעיה. אז בוא נחזור לרגע הקודם, לרגע הקודם, לרגע הקודם, ואז נגיע לרגע הראשון, ושם אני שאל, ושם אני נתק אותו, ושם אני אראה את המקום שהוא לא מחובר לכלום. זה בדיוק כמו בקטע של סיבתיות. יש כמה דרכים להסתכל על הרגע הזה. דרך אחת אפשר לומר שכל רגע הוא סיבה של עצמו. כל מה שקורה, זה קורה מעצמו. כאילו, אתה יודע למה כרגע זה ככה? כי כרגע זה ככה. דרך שנייה אפשר להגיד, אתה יודע למה כרגע זה ככה? כי ברגע הקודם זה היה ככה. אבל אם אתה תלך אחורה, אוקיי, למה ברגע הקודם זה היה ככה? כי ככה, למה ברגע הקודם זה היה ככה? ככה, ואם אתה תלך אחורה, אתה גם תגלה שכי ככה זה. משהו מעין זה. זאת אומרת, שתי הפרספקטיבות מובילות לאותו דבר. אז איפה הבן אדם נתקע? איפה הבן אדם נתקע בטיפול הפסיכולוג, כשהוא הולך לפסיכולוג ואז זה לא עוזר לטיפול? כשהוא הולך אחורה, אבל הוא לא הולך עד הסוף. אם החלטת שהפתרון לבעיות שלך הוא כרוך בהבנת העבר, אז מבחינתי, אם הגעת לזה שהבעיות שיש לך היום הם תוצאה של זה שהיית ילד, אז מבחינתי תחקור עד הסוף. ולמה כשהיית ילד חשבת ככה? ולמה כשהיית ילד הרגשת אותך? נגיד שבינם נגיד הולך הפסיכולוג נגיד, ואז הוא מגלה שיש לו בעוד בזוגיות בגלל נגיד שיש לו משהו מהבית נניח. לא יודע, דוגמה, ההורים, משהו. הרבה פעמים זה לא נפטר, למה זה לא נפטר? אוקיי, הבנתי מאיפה זה נובע, אבל איך זה בינם את הבעיה? אוקיי? אז מכאן, עכשיו, אז מה פה הקטע? אז אם אתה, אז יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת תגיד, מה שקורה כרגע לא קשור לעבר. אין שום קשר למה שקרה בעבר לעכשיו. קח אחריות. אני כרגע עושה ככה, בוא נבין למה עכשיו אני עושה ככה, לא אכפת לי מה אתמול. אבל מצד שני, אם אתה הולך לעבר, ואתה מגיע לילדות, או לאיפה שאתה לא מגיע, אז תתחיל לחקור מה קורה שם. אוקיי, ולמה בעבר חשבתי ככה וככה, ולמה בעבר שינה לי מה הם חושבים, ולמה בעבר רציתי להיות כמוהם, ולמה בעבר... אז בן אדם אומר, לא, אני לא יודע מה בעבר, אתה לא יודע מה בעבר, אז תעזוב אותי מעבר, תתמקד בעכשיו. אז אני מסביר עוד פעם, אם בן אדם, בכל הבעיות בחיים שיש לבן אדם, זה בגלל שהוא מזגזג, שהוא לא הולך עד הסוף. לא משנה מה הבעיה, הוא לא הולך עד הסוף. אם הוא הולך עד הסוף, לא תהיה לו בעיה. אם החלטת שהבעיות שלך נובעות מהעבר, אז תחקור את העבר עד הסוף. מבחינתי תגלה, תחקור את העבר, ואז תגיע לילדות, ובילדות אתה תאשים את ה-DNA שלך, אז תחקור מאיפה נוצר ה-DNA. ואז תאשים את כדור הארץ, תחקור מאיפה נוצר המפץ הגדול, הכל. אם החלטת שזה בגלל העבר, תחקור עד הסוף. ואם החלטת שלא, מה, אני לא יכול לך, מה, אני אחקור עד הסוף, אז מה אכפת לי מה בעבר? אז תבדוק למה עכשיו אתה חושב שזה ככה. בשתי הדרכים,
אם אתה תתנתק מהעבר ואתה תתמקד ברגע הזה, למה כרגע אני חושב ככה, אתה תצא מהלופ. בתנאי שלא תיתן לי תשובות מהעבר. למה כרגע אני רוצה ככה? דוגמה, אתה רוצה משהו? למה אני רוצה את זה? אתה לא רוצה משהו? למה אני לא רוצה את זה? אבל אסור לך לתת תשובה שקשורה לרגע הקודם, רק תשובות שקשורות לעכשיו. אני כרגע רוצה X, כי כרגע אני רוצה Y ו-X מסרב את Y. אני כרגע רוצה לאכול, כי כרגע אני רוצה לחיות. אוקיי, ולמה כרגע אתה רוצה לחיות? כי כרגע אני לא רוצה ככה. למה כרגע אני לא רוצה ככה? כי כרגע. תתמקד בכרגע. אסור לך לתת תשובות כי תמיד, כי לימדו אותי, לא אכפת לי. אל תגיד לי עבר. אם אתה מתחיל להכניס דברים מהעבר, דפקת את התהליך. עכשיו, אם אתה אומר, לא, אבל מה, אי אפשר להתעלם מהעבר. העבר מכריע למה שקורה כרגע. אוקיי, בסדר. למה אתה רוצה זה וזה? כי בעבר ככה וככה. אוקיי, אז בוא נבדוק למה בעבר ככה וככה. אז למה בעבר בכלל זה היה ככה? מי החליט שזה יהיה ככה? האם בעבר זה היה חייב להיות ככה? אז מה הבן אדם בדרך כלל? עכשיו, בכל אחד מהדרכים תיפטר הבעיה. אלא מה? כי אלא מה שהבן אדם הוא הולך לעבר אבל לא עד הסוף. ואז הוא נתקע פשוט באמצע הדרך. זה הנחת יסוד כללית של הבן אדם, כשהוא מחפש בעבר, שהוא קודם מחליט באופן כללי... רגע, תעצור, תעצור. אני אסביר לכם שיש פה מבנה מסוים שהוא נכון מאוד היבט. יש פה מקום וזמן, בסדר? זמן, עבר ועתיד ומקום. עכשיו, יש שתי דרכים לצאת מהמקום והזמן. שתי דרכים. דרך אחת, להיכנס לתוך רגע אחד, לעומק שלו, לקחת זמן ומקום ולהיכנס לתוכו, להגיע למהות, יצאת החוצה מהזמן ומקום. דרך שנייה, לקחת זמן ומקום, ללכת לקצה הסופי של הזמן, לקצה הסופי של המקום, ולצאת ממנו. אני לא מבינה מה זה לקחת זמן ומקום. מה זאת אומרת לקחת זמן ומקום? אני אומר שהזמן והמקום, יש לנו זמן ומקום, יש שתי דרכים לראות שהזמן והמקום באו מכלום. יש שתי דרכים. אפשר דוגמה? אני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה במוחשי. נגיד, את רואה את זה? את? עכשיו הוא פה, נכון? כן. למה הוא פה? כי אני עזבתי אותו, נכון? עזבתי, הוא פה. עכשיו, מה האמת? עכשיו, לכאורה, אז מה הסיבה שזה פה? ועזבתי את זה, נכון? ואז זה נפל, נכון? עכשיו, זה נקרא בן אדם שלא הולך עד הסוף. אבל תסתכלי, אם נגיד לדוגמה, העת היה פה, סתם פה, ופתאום, פתאום הוא היה איכשהו פה, פתאום, אני בלי שהייתי מעביר אותו, הייתי אומרת, למה הוא פה? ואף אחד לא הפעיל, אף אחד לא גרם לזה לקרות. טוב, הוא פה כי הוא פה, כי הוא נהיה פה, נכון? נניח שזה... לא, נניח דוגמה. עכשיו את רואה פה את? בסדר, את רואה פה את? כן. עכשיו אני מפיל אותו, את אומרת, למה הוא פה? אליעד הפיל אותו, נכון? אוקיי. עכשיו, תראי לעצמך, נגיד, שהעת הזה, את רואה, הוא פה מונח, תראי לעצמך שפתאום הוא היה פה, פתאום פה מופיע. אין, אף אחד לא נוגע, הוא מופיע פה. בסדר? מופיע. היית אומר לך, למה הוא פה? את אומרת לי, כי הוא פה. מה זה למה הוא פה? אף אחד לא הזיז אותו לשם, נכון? עכשיו, מה אני מנסה לומר? יש שתי דרכים לראות שכל דבר קורה מעצמו. יש שתי דרכים להוכיח שכל דבר קורה מעצמו, ששום דבר לא תלוי בדבר אחר. מה שתי הדרכים? דרך אחת, נגיד אתה לוקח את זה, זה פה. כשאתה אומר, למה זה פה? כי הוא עזב את זה. ואז אתה שואל, רגע, האם זה שהוא עזב את זה, זה חייב את זה שזה יהיה פה? לא. אז למה זה פה? האם הרגע הקודם הוא מחייב את הרגע הזה להיות משהו? לא. לכן זה אומר שהרגע הזה הוא בפני עצמו. אבל אם אתה אומר לי לא, הרגע הזה הוא תוצאה של הרגע הקודם. אוקיי, והרגע הקודם תוצאה של מה הוא של הרגע הקודם, והקודם תוצאה של מה הוא של הקודם. וכל הרגעים כולם תוצאה של מה הם? של כלום. אז הכל גם קורה מעצמו. עכשיו, אבל למה אנשים לא מגיעים למסקנה הזאת? כי אומרים, תראה, מה שקורה עכשיו זה בגלל הרגע הקודם. ומה שקרה ברגע הקודם זה בגלל הרגע הקודם. אבל מה לפניך? אין לי כוח לבדוק. אז תחליט, או שאתה בודק עד הסוף, אז תראה שזה הכל קורה מעצמו. או שאתה אומר, אין קשר בין הרגע הזה לרגע הקודם. הרי הרגע הקודם לא מחייב את הרגע הזה להיות משהו. אז הרגע הזה הוא גם כן מעצמו. אמרתם, זה בדיוק אותו מהלך לגבי הקטע של הטיפול. אותו דבר, זה אותו מהלך, זה לא שונה, זה אותו דבר. בן אדם אומר, עכשיו אני לא רוצה X. נגיד, בן אדם אומר, אני לא רוצה להרגיש כאב. למה אתה לא רוצה להרגיש כאב? אז אפשרות אחת, אז הוא יתחיל להגיד, אתה יודע, כי פעם היה לי כאב לי וזה רע. אוקיי, זה שפעם כאב לך, בא לך רע, זה מחייב את זה שעכשיו אתה רוצה להרגיש כאב? מחייב את זה?
לא, ברמה הלוגית אתה יכול להגיד כן, אבל ברמה הלוגית זה לא מחייב, אז מה אם אתמול הרגשת רע, וזה לא מחייב שעכשיו תרגיש רע, כאילו מה הקשר? אבל יש לבן אדם זיכרון. אז מה, אבל אתה לא חייב לפעול לפי זיכרון. אוקיי, אתה זוכר ש, ומחייב אותך להרגיש רע. לא. אז למה כרגע אתה לא רוצה להרגיש כאב? תסביר לי, למה אתה לא רוצה להרגיש כאב? כי אתמול, מה אכפת למה אתמול, למה עכשיו אתה לא רוצה? לא, כי אתמול, אבל מה משנה אתמול? אבל למה עכשיו אתה לא רוצה? כי קודם, אבל למה אכפת לי קודם? למה עכשיו אתה לא רוצה? עכשיו, אם בן אדם עושה את זה, לא אכפת לו מה הקודם, רק עכשיו, למה עכשיו אני לא רוצה את זה? לא אכפת לי מה הקודם, הוא יוצא מהלופ. הוא יגיע ל... וואלה, לא יודע. מצד שני, אם אני אומר, אוקיי, למה אני עכשיו לא רוצה נגיד להרגיש כאב? כי בפעם הקודמת שהרגשתי כאב, היה לי רע. אוקיי, ולמה בפעם הקודמת שהרגשתי כאב, היה לך רע? כי משהו אחר, ומשהו אחר, ומשהו אחר. עד שאתה חוזר לכאב הראשון שאתה זוכר אותו, אוקיי, ולמה אז הרגשת רע? ואז שם, עוד פעם, ושם יש לך שתי אפשרות. אפשרות אחת שאתה תגיד, אוקיי, נכון, למה באמת לא רציתי להרגיש כאב בפעם הראשונה? שאז כאילו שזה בעצם כל לשאול, למה עכשיו אני לא רוצה להרגיש רע? רק שאם אתה הולך לעבר, אתה כבר לא יכול להאשים את העבר. עכשיו, אלא מה, מה יעשה בן אדם? יאשים מישהו אחר, יגיד, לא, המערכת ככה תכנתה אותי. אוקיי, אז למה המערכת ככה תכנתה אותך? כאילו, היא חייבת לתכנת אותך ככה, למה היא תכנתה אותך ככה? בוא נבין מה עומד מאחורה. למרות שאם הוא חושב את זה בלב שלם, זה גם הוא לפתור את הבעיה. אבל הוא לא יכול לחשוב למה היא תכנתה אותך ככה, אז אתה לא יכול להיות בטוח שהיא תכנתה אותך ככה. אם מישהו אומר, המערכת תכנתה אותי ככה, עד שאתה לא מבין ב-100% למה היא תכנתה אותך, האם היא תכנתה אותך, מי אמר שהיא תכנתה אותך, אולי בכלל רוצה שנשתנה, אולי... עד שאתה לא בטוח בזה, אתה לא יכול להיות בגלל, אני בטוח שזה ככה. תמיד, עכשיו, מה אני אומר? שזה אותו דבר. אם אתה תיקח כל תהליך עד הסוף, אם החלטת שההווה שלך תלוי בעבר, אז תבדוק עד הסוף את העבר. אם החלטת, ואז תגלה שהיית אלוהים פעם. לפני הכל היית אלוהים. אם החלטת שההווה שלך לא תלוי בעבר, אז לא אכפת לי מה בעבר, לא משנה מה בעבר. תבדוק למה כרגע אתה ככה, ורק תגלה שאתה אלוהים. אותו דבר. עכשיו אני מסביר לכם עוד פעם. ברגע נגיד שמישהו, את מטפלת במישהו, את עוזרת למישהו, אוקיי? אז יש שתי אסטרטגיות. אתה אומר לו, למה אתה רוצה ככה? ואז יש שתי דרכים מה בן אדם עושה. דרך קודם כל צריך להיכנס איתו, למה אתה רוצה, למה אתה חושב. ואז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהוא הולך לעבר, אפשרות אחרת שהוא לא הולך לעבר. עכשיו, בעיקרון, למה אתה רוצה? אוקיי, כי קרה לי. רגע, אבל זה שקרה לך, זה מחייב אותך לרצות את זה? עכשיו, אם הוא אומר לא, אוקיי, אז תסביר לי למה אתה רוצה את זה. בוא נתמקד ברגע הזה. אם פתאום הוא אומר לא, כן, זה מחייב אותי, אין מה לעשות, בעבר זה קרה, אני חייב כרגע. אז לא צריך להילחץ, אומרים לו, אין בעיה, בסדר, אז בוא נבדוק למה בעבר לא רצית את זה. אז למה בעבר? למה, נגיד, אומר, כי כשהייתי ילד הרגשתי דחוי בבית ספר. לכן אני מפחד שידחו אותי, כי יש לי טראומה ילדות, אוקיי, אז למה בבית ספר לא רצית שידחו אותך? כאילו, אוקיי, למה? ואם פתאום הוא אומר, טוב, כי זאת המערכת. אוקיי, אתה בטוח שזאת המערכת? למה זאת המערכת? לא משנה, כאילו, אם מישהו אומר, זה בגלל העבר, שואלים אותו, העבר מחייב אותך להיות בהווה מי שאתה? אם הוא אומר לא, אוקיי, אז מה, זה לא מעניין אותי יותר עבר, תסביר לי למה זה עכשיו. אומרים לו, יש לך בחירה או אין לך בחירה? אם הוא אומר, יש לי בחירה, תסביר לי, אז למה עכשיו אתה בוחר ככה? מה אכפת לי מה אתמול? הוא אומר, לא, אין לי בחירה. זה בגלל אתמול. אוקיי, אז תסביר לי למה אתמול, כי אתמול הייתה לך בחירה. אז אם הוא אומר, זה בגלל המערכת. אוקיי, למערכת יש בחירה או אין בחירה? כאילו, המערכת יכלה להיות אחרת? יכלה להיות אחרת, אז למה היא לא, אז למה היא ככה ולא אחרת? מה שאני מראה לכם, שזה אותו תהליך של כל הדברים. יש לנו סיבה ותוצאה. אתה יכול להגיד שהסיבה, שהתוצאה היא בפני עצמה, ואתה יכול להגיד שהתוצאה היא בגלל הסיבה הקודמת, והקודמת בגלל הקודמת, והקודמת בגלל הקודמת, ואז גם תגיע שהיא בפני עצמה. אותו דבר שיש לך בעיה, אתה יכול להגיד למה אני לא רוצה את זה, כרגע, לא משנה מה היה, אתה יכול להגיד למה אני לא רוצה את זה כי היה, אבל למה זה היה, ואז גם תגיע לשום מקום. מה אתה רוצה להגיד? נראה לי שענית על זה כבר, בעיקרון, אם הבן אדם חווה שהוא מתוכנת, חושב שהוא מתוכנת מבחוץ, שהוא מכונה, אז אתה אומר אז לברר את המערכת, אבל מה אם הוא חושב שזה... שזה מה? שזה מבחוץ, שזה לא... אין לו גישה לזה, שזה...
לא יכול לברר את הדבר הזה. אז כאילו זה גם... אבל זה כמו, אבל זה כמו מישהו שתגיד לו, למה עכשיו אתה לא רוצה את זה? והוא איתך, אני לא יודע, אני לא יכול לדעת, זה אותו דבר. נכון. אוקיי? ואז גם השאלה אם... לא, אז אומרים לו, אוקיי, אתה חושב שאתה יכול לדעת. נגיד שמישהו אומר לו, אני לא יכול לדעת. נגיד אתה אומר למישהו, תגיד, למה אתה רוצה את זה? אני לא יכול לדעת. אוקיי, אתה חושב שהוא אולי יכול לדעת? אם הוא אומר לך, אני לא יודע, אז לך תבדוק. אם הוא אומר לך, לא, אני בטוח שאני לא יכול לדעת. אוקיי, אתה חושב שאפשר לפתור את זה בלי לדעת? אם הוא אומר לך, אני לא יודע, אז לך תבדוק. אם הוא אומר לך, לא, אי אפשר לפתור את זה. אי אפשר לפתור את זה בלי לדעת, ואני לא יכול לדעת. אז אתה בטוח שאי אפשר לפתור את זה, אז מה אתה רוצה? אם אתה בטוח שאתה לא יכול לדעת, ואתה בטוח שאין אפשרות שתדע, ואתה בטוח שאין אפשרות לפתור את זה בלי לדעת, אז לשנות את זה בלי לדעת, אז זה מה יש. לגבי הטיפול הפסיכולוגי, okay. יכול להיות אולי סנריו אצל אנשים שהם כן הבינו איזה משהו עם הטיפול ומטפל, לא יודע שאמא שלהם לא הדליקה אותה מספיק טוב או משהו כזה, ואז ההבנה הזאת, לא משנה אם היא נכונה או לא. אז אני אתן לך את התשובה, עכשיו מישהו אומר, אמא שלי לא הדליקה אותי טוב נניח. אני אומר לו, אתה זוכר את זה? אני אומר לו, אתה זוכר את זה? אתה זוכר את זה? אם הוא אומר לי לא, אני אומר לו, אתה מבולבל, היא הדליקה אותך טוב, אתה רק חושב שהיא הדליקה אותך לא טוב. מה אתה בלבל את המוח? זה כמו שתגיד, אתה יודע למה אני מפחד? כי בילדות נשך אותי כלב, אבל לא נשך אותך כלב. לא, כי בילדות נגיד נשך אותי היפופוטם, אבל לא נשך אותך היפופוטם. הוא אומר, לא, נשך אותי, אתה זוכר שהוא נשך אותך? אז מה אתה ממציא למצוא? מה אתה מאשים את אמא שלך? אתה בסדר. והוא אומר, כן, אני זוכר את זה. הוא אומר, כן, אני זוכר שהיא לא הניקה אותי טוב, זוכר את זה. אוקיי, אז בוא נבדוק מה הנגשת באותו רגע. אם אתה אומר שאתה זוכר, אז בוא נבדוק מה הנגשת. אני מבין, אבל רציתי לי משהו אחר לגמרי. משהו אחר. אני אומר, יכול להיות שהגישה של הפסיכולוגים היא בכלל לא באמת למצוא את הסיבה, אלא לתת לבן אדם איזה תירוץ, איזה משהו להאמין בו, שגיד, זה בגלל זה, ואז הוא מאמין שהוא מצא את התשובה, ואז הוא מאמין שהוא פתר את הבעיה. הוא מאמין, הוא אפילו... אבל בפועל הוא לא פתר את הבעיה. השאלה מה היה המהות, השאלה מה הייתה הגדרת פתרון הבעיה. בגלל זה הם מרגישים טוב. אתה שמעת, השאלה מה הייתה הגדרת פתרון הבעיה. אם הגדרת פתרון הבעיה הייתה שכרגע אתה לא תפחד יותר מ... אז זה לא פתר את הבעיה. נגיד שבן אדם מפחד להתחיל עם בחורה. למה תפחד להתחיל עם בחורה? כי בילדות פניתי למישהי והיא לא רצתה אותי. אוקיי, איך זה גורם לי כך שעכשיו לא תפחד? יכול להיות שהוא עובד על עצמו, הוא משקר על עצמו, מאמין איך שהוא מצא את הפתרון, ועכשיו הוא מאמין שהוא יכול ללכת לבחורה, והוא ילך. השאלה אם זה עובד לו. עכשיו בוא נניח שזה עובד לו. נניח שזה עובד לו, איך יכול להיות שהוא לא פתר את הבעיה וזה עובד לו? איך זה יכול להיות? נניח שזה עובד לו, נניח נגיד שזה עובד לו. עכשיו איך יכול להיות שזה עובד לו? אז אני אסביר לך, לפעמים בן אדם, נגיד לדוגמה, רוצה להתחיל עם בחורה. אתם מבינים את השאלה, איך יכול להיות, נגיד, שבן אדם, נגיד, אני מפחד להתחיל עם בחורה. ואז הוא הולך לפסיכולוג ויגיד לו, למה אתה מפחד להתחיל עם בחורה? כי בילדות פנית למישהי והיא לא רצתה אותך, ואז הרגשת דחוי ולכן אתה מפחד. ופתאום הוא יגלה את זה והוא התחיל להתחיל עם, בחורות, נניח. איך יכול להיות שזה פתר? זה לא פתר כלום. איך זה פתר? מה זה פתר? זה שהבנת מאיפה זה נובע, איך זה פתר? זה שהבנת מאיפה יש נזילה, איך זה פתר את הנזילה? אלא מה, שהוא מאוד רצה להתחיל עם בחורה, מאוד. אבל הוא פחד, הלא לא נעים. אז הוא אמר, בוא ננסה למצוא לזה פתרון. אז הוא הלך לפסיכולוג, והוא חפר, והגיע למשהו. שמבחינתו אין לזה פתרון נוסף. שברגע שאין לזה פתרון נוסף, אז הוא אומר, טוב, אז אני כבר אתחיל עם בחורה, כי אין לזה פתרון. זאת אומרת, שהוא התחיל עם הבחורה, כי פשוט אין לזה פתרון. זאת אומרת, הפסיכולוג עזר לו להבין שאין לזה פתרון. הפסיכולוג גרם לו לחשוב שאין איזה פתרון, אז ברגע שאין איזה פתרון, אז הוא כבר מתחיל עם הבחורה. אבל זה לא בגלל הפתרון. זאת אומרת, שלו יצויר שלפני הטיפול הפסיכולוג אומרים לו, תקשיב, אין איזה פתרון. אוקיי, אז אני כבר אתחיל איתם בזה, אוקיי, אין איזה פתרון. כאילו, עדיף לי להתחיל איתם אשר להישאר לבד. כאילו, הרבה פעמים בן אדם נגיד לא עושה, נגיד הוא לא מתחיל עם הבחורה, הוא אומר, אוקיי, אולי יש לזה איזה פתרון שאפשר להיפטר מזה. וכשאומרים לו, לא, אי אפשר להיפטר מזה. טוב, אז אני חייב ללחוץ ככה. אבל הוא לא הגיע למסקנה כזאת, שאין איזה פתרון. בתת מודע הוא הגיע לזה. כי ברמה הלוגית, שנייה, כי ברמה הלוגית הוא לא פתר כלום. זאת אומרת, אני מפחד להרגיש דחוי. למה? כי בעלות הרגשתי דחוי. אוקיי, ואז נניח שבתיאוריה נפטרה לו הבעיה. איך היא נפטרה? בזה שהוא הבין, זה כמו שמישהו יגיד, אני אתן לך דוגמה. נגיד שנגיד ירביצו לך, אתה לא רוצה את זה. אוקיי, ואז נתחקר אותך, למה אתה לא רוצה? כי זה עושה לי רע שהם מרביצים לי, זה כואב לא, ולמה אתה לא רוצה? כי כאב עושה לי רע. ולמה כאב עושה לי רע? כי אתמול שלחתי ברחוב וקיבלתי מכה ברגל וזה עשה לי רע. אוקיי, ואז פתאום לא אכפת לך שמרביצים לך יותר? מה הקשר כאילו? זה כאילו זה אותו דבר, כי זה לא אומר כלום, זה כמו להגיד, אתה יודע למה, כאילו, איך יכול להיות שאם אתה מבין? כן, אני מבין. זה לא פתר כלום. אבל זה עדיין יכול להיות. אם זה פתר זה בסיבה אחרת. כי פשוט הבנת שככה זה וזהו.
ככה זה וזהו, הוא זה שפתר את הבעיה, לא הטיפול עצמו. אני חושב, אולי זה עדיין יכול להיות. אני כרגע במקום שאני עוד לא יודע מה... טוב, הבנת מה אני אמרתי? כן. מה הבנת אותי? אמרת שלא מצאנו את הסיבה שזה התחיל ממנה בעצם, שזה לא פתרון. זה כמו שמישהו, למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה משהו אחר, ומאז הפסקתי לרצות את הדבר השני. איך זה יכול להיות? אוקיי, אבל אוקיי. אני אומר, האם בכלל יש את הסיבה הראשונה? אם אני מגיע בסופו של דבר בכל מקרה למסקנה שזה מתישהו התחיל מעצמו, סתם בלי סיבה כי החלטתי, אז באותה מידה אני יכול לסיים את זה מעצמו, אשמח אמונה, סתם בלי ש... קודם כל, אני לא אמרתי שבסוף אתה מגיע למסקנה שזה התחיל מעצמו. אוקיי. למרות שאולי אמרתי את זה קודם, אבל זה לא באמת האמת. אוקיי? כן. אבל זה דבר ראשון. דבר שני, מה אמרת? האם אתה יכול להגיע לזה? כן, אבל רק אם תחקור את זה עד הסוף, אם לא, לא תגיע. למה? אבל אם בסוף אני מגיע למסקנה, שאלה מה המסקנה שאני מגיע. אתה חושב שאם תאמין שהכל קורה מעצמו, זה יפתור לך את הבעיה? אם כן, אז תאמין בזה. שאלה מה האמת, אם בסוף זה כן התחיל מעצמו, או שיש באמת סיבה ראשונה? אם זה התחיל מעצמו, אז אני... שואל אותי מה האמת. כן, שואל אותך מה... האמת היא שאין שאלה בכלל, זו שאלה מטופשת. אני שואל מה לדעתך בן אדם אמור לגלות בראשון, כאילו... אבל דיברנו על זה אלף פעמים. מה, על אין הבדל? כן. אתה אמור בסוף לצאת מהלופ של למה זה קרה, למה זה קורה, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, לצאת מהלופ הזה. אתם הבנתם, כשמישהו בא ומאשים את הילדות, אומרים לו, אין בעיה, עכשיו תסביר לי למה בילדות זה ככה. זה הכל, בילדות אתה לא יכול להשאיר את הילדות. אתה רוצה להגיד משהו? כן. ממה שאני מרגיש, מהניסיון שלי... הכללי. כן? אז דווקא אני יותר מתחבר למה שהיא אמרה, שזה... כאילו, יותר קשור לתחושה של זיכרון. זאת אומרת, אם נגיד בירן הולך לפסיכולוג, והוא חווה איזה חוויה בילדות, שגורמת לו, נגיד, כמו שאמרת, נגיד, לא להתחיל עם בחורה. אוקיי, אז נגיד לבן אדם עכשיו, פעם ראשונה בחיים שהוא מנסה להתחיל עם בחורה. כאילו, חוץ מהפעם ההיא, שהוא היה ילד שהוא חווה את זה. עכשיו, אם זה תהיה פעם ראשונה, אז לדעתי, הפסיכולוג יכול לעזור לו. למה? זה תהיה פעם ראשונה של עכשיו? של עכשיו, כן. כי מה יקרה? הוא ילך לפסיכולוג, הפסיכולוג יחפור איתו, יגיעו למצב ההוא, ואז הוא יגיד כאילו, אוקיי, יש לי את הזיכרון ההוא, וזה גם מתחבר לשיחה שלנו אז עם הזיכרון, כאילו, לעוצמה שלו וכמה זה רחוק מעכשיו, כאילו. אז הוא ילך איתו לזיכרון ההוא, ואז הוא יחשוב, בינם יחשוב ויגיד, רגע, בעצם כאילו, זה לא בטוח, כמו שאתה אומר, זה לא באמת בטוח שזה כאילו חוויה רעה, מה שקרה לי אז. למה? אבל הוא אומר שזה, אבל אם, זאת אומרת שאין, שזה... הוא אומר, אם זו הייתה חוויה אחת. כי הוא חושב שגם אז זה לא היה רע? לא, אני אומר, אם זו הייתה נגיד, למשל חוויה אחת, אוקיי? בזיכרון שלו חוויה אחת. אחת, לא נגיד אחת. אחת, אוקיי. אז הוא יכול, אז נגיד, אני אומר, הפסיכולוג יכול בפעם הזאת להצליח. כי למה? כי חוויה אחת, נגיד, מבחינת העוצמה, שזה נצרב לו בזיכרון... כי הפסיכולוג ישכנע אותו שבפעם הראשונה זה לא היה רע? לא, אני אומר, כי זה לא משהו שנצרב לו במוח, בזיכרון, במשך שנים. אבל מה השתנה במהות? מה הפסיכולוג גרם לו להבין, שבפעם הראשונה זה לא היה רע, או שלמרות הפעם הראשונה כרגע זה לא רע? אדם אומר, אני מפחד להתחיל עם מישהי, כי אני מפחד שתגיד לי לא. למה אתה מפחד שתגיד לך לא? כי בפעם הקודמת שפניתי למישהו שזה היה לפני 20 שנה, אמרה לי לא והרגשתי רע. בסדר, נניח, אוקיי, מה הפסיכולוג עושה? מה שהוא צריך לשנות, אם הוא יצליח או לא, לא יודע, מה שהוא צריך לשנות זה את החוויה אצלו בראש להתחיל עם בחורה ושנגיד אומרת לך לא, שזה רע. איך לשנות את זה? איך הוא ישנה? הוא ידבר איתו על זה, נגיד אותו, לא יודע מה... הוא ידבר איתו, תגיד לו מה קרה, אז אוקיי, מה הרגשת? אבל תשאל אותו, כמו שאני מניח שאתה עושה, שהאם זה מחויב, כאילו מה הרגשה הזאת, אתה בטוח שזה רע, מי אמר שזה רע, כמדון כאלה. יש פסיכולוגים שלא יעשו את זה, אני אומר, מי שיעשה את זה, מי שבאמת יעשה את זה, נכון? שנייה רגע, הוא יגיד לו למה כרגע אתה חושב שזה רע, או למה אז חשבת שזה רע? למה אז? למה אז, כן, למה אז. עכשיו, אם זה... זה כמו לשאול אותה, למה בסדר? זה כמו לשאול מישהו, למה אתה חושב שזה רע? מה שרציתי להוסיף, זה שהעניין הזה של הזיכרון, זה כמו בעיניי, נגיד עכשיו אני אגיד לך, טוב, תשכח את הרגע הקודם, תשכח שאתה יודע לדבר, אוקיי? עכשיו, אתה לא יכול, כי זה קשה מאוד, כי הזיכרון הזה הוא משהו שכאילו התאמנת עליו במשך שנים. אני לא אמרתי שאתה אמור לשכוח, אני אמרתי שאתה אמור להבין שאין תלות. אין תלות בין הדברים. אתה יודע לדבר, אבל זה לא מחייב אותך כרגע לדבר. הבנת? אני לא אמרתי שתשכח את מה את הזיכרון, אמרתי תזכור, אבל תבין שאתה לא חייב לפעול לפי העבר. אני מבין, אבל אני אומר, נגיד מבחינתי, מבחינת הבן אדם ההוא, שיש לו חוויה בראש, שהיא חזרה לעצמה במשך שנים, וכאילו הוא ראה הוכחה עוד פעם אחר פעם, מבחינתו זה בזיכרון נצרב. לא, יש, נכון, אבל יש בסוף שתי אפשרויות, או שאין קשר לעבר. בסוף אתה צריך לפתור רק בעיה אחת, או של הרגע הזה או של הרגע הראשון. אוקיי.
אני מסכים. אני רק אומר שככל שהזיכרון, החוויה מהזיכרון, היא יותר משמעותית, אז יותר קשה. אני מסכים לך, כי יותר מחויבת אצלו. כן. אם נגיד יש בן אדם, נגיד, שבכל פעם שהוא ראה מישהו מסוים, אמרו לו זה מוצלח, זה מוצלח, זה מוצלח, זה מוצלח, ככה עפרו לו מלא פעמים. אז בעקרון יש שתי דרכים, ואז מאותו רגע הוא חושב שזה מוצלח, וההפך זה כישלון. חוכמה זה כוח. נגיד, נניח. עכשיו יש שתי דרכים לפרק את זה, או למה כרגע אתה חושב את זה ולא אכפת לי מה היה קודם, או למה בפעם הראשונה האמנת לזה. אתה מה אתה אמרתי? כן. מה הבנת? שיש שתי דרכים, בוא להסתכל על הרגע הזה, למה עכשיו אתה חושב את זה? ולא אכפת לי מה היה קודם. או לסתם. רגע, זה כאילו, אתה חושב שזה האמת? לא, כאילו, כי אמרו לי, מה אכפת לי מה אמרו לי? זאת האמת, אתה יכול להוכיח מתמטית שאין לזה כוח, אתה לא יכול טכנית להוכיח, כי אי אפשר להוכיח שום דבר, אוקיי? עכשיו, זה לא שכרגע אתה מתמקד ברגע הזה ואז אין בעיה. עכשיו, לא, אבל זה מה שאמרו לי קודם, אוקיי, ולמה האמנת לזה? כי זה מה שאמרו לי קודם, ולמה בפעם הראשונה חשבת שזה נכון? כן, אבל אם אני אגיד בפעם הראשונה, בעינם, שאני רוצה להסכים בחורה, האמין לזה שהיא אמרה לו לא, נגיד ילדה אמרה לו לא, שהוא היה ילד, שזה דבר רע, ואז הוא ראה את זה במשך שנים, אז מה שאני אומר זה שאם תפתור לו ברגע הראשון... לא, הוא לא ראה את זה במשך שנים. למה לא? לא, הוא האמין למשהו, ואז במשך שנים הוא האמין בזה עוד פעם. הוא האמין בזה עוד פעם, כמו שאני אומר. אז אני אומר, פה אז כאילו, איך תפתור אותה? לא, אז אני אסביר לך, אני אסביר לך. אם אתה לוקח מישהו שיש לו בעיה, הוא מביא היבט נוסף. אם אתה לוקח מישהו שיש לו רצון כרגע, ואתה ישר מגיע איתו לרגע הראשון, מכה אחת הרגע הראשון, ואז אתה מנסה לפתור את זה, זה לא ייפטר, כי מה עם כל מה שקרה באמצע? באמצע כבר יש לנו הרבה רגעים שהתווספו. הרעיון הוא, זה להגיע לרגע הראשון דרך הרגעים שבאמצע, ואז שאתה במוח שלך מבין, וואלה, אז גם בגיל 16 היה לי רע בגלל כיתה ג', גם בגיל 15 היה לי רע בכיתה ג', גם בגלל זה בכיתה ג', וואלה, זה כל זה בכלל תוצאה של כיתה ג'. אז אם פתרת כיתה ג', פתרת את כולם. זה נכון שאם מישהו יגיד לך, טוב, אתה יודע למה? כי בכיתה ג'. אתה אומר, רגע, מה מה שקרה באמצע? אבל אם אני חופר, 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 ואז אתה מקיף את כולם, וואלה, וכולם זה קרה בגלל כיתה ג'. אז נפתוח את כיתה ג', פתרנו את הכל. אם אתה תצליח לראות שההתנאה שהייתה לך במוח בגיל 16, היא תוצאה, אתה תצליח לראות ולחוות את זה, היא תוצאה. תראה, אתה אומר, תראה, אני חווה שהתנאה שיש לי כרגע במוח היא תוצאה של מה שהיה בגיל 20. אוקיי, ובגיל 20, בגיל 16, 16, בגיל 10, נגיד, ומה שהיה בגיל 10 היא תוצאה של גיל 6. אוקיי, ואתה באמת חווה, נכון, מה שחוויתי בגיל 10 זה בגלל 6, ואחר כך חוויתי את גיל 16 בגלל זה, באמת חווה את זה. אז אם אני נתן לך את התנאה של גיל 6, אז השתחררת, עד כאילו מכה תפלנו את הכל. רגע, זה, מה איך אתה עושה מה? איך אתה חווה את כל הרגעים האלה? אז אם אתה חווה... חדש. איך אתה חווה את כל הרגעים האלה? מאוד פשוט, מאוד פשוט, מאוד פשוט. שואלים אותך, מתחילים ככה, למה כרגע אתה חושב ככה? ואז אתה אומר, בגלל הרגע הקודם. ואז שואלים אותך אחת משתי אפשרויות. האם הרגע הקודם מחייב אותך כרגע לחשוב ככה, כן או לא? אני אדם אומר, יש לי פחד. למה יש לי פחד? כי פרצו לי לבית פעם. אני אדם שומע רעש מהתקרה, מפחד. אוקיי. למה אתה מפחד? כי פעם פרצו, אני מפחד שזה גנבים. למה אתה כל כך מפחד מגנבים? כי פעם פרצו לי לבית. נגיד שאומרים לו, כן, גם השכנים חשבו את הרעש הזה? כן. הם מפחדים מהגנבים? לא. אז למה הם לא מפחדים? אתה מפחד? גם הם לא, גם הם לא, כי לי פרצו פעם לבית. אוקיי, עכשיו אתה אומר לו, אוקיי, וזה שפעם פרצו לך לבית זה מחייב אותך? זה מחייב אותך לפחד מזה? עכשיו, אם הוא אומר לא, אז רגע, תסביר לי מה עכשיו, למה אתה מפחד? אם הוא אומר כן, עכשיו, אם הוא אומר כן, זה מחייב אותי, זה בעצם להגיד במילים אחרות, אם לא הייתי מפחד אז, לא הייתי מפחד היום. אתה יודע, עכשיו, אם אתה כל פעם עושה את הבדיקת רגע, אתה חייב, זה מחייב אותך אחר כך להיות ככה? ומה שקרה לך בגיל 16, זה חייב אותך להיות בגיל 20 ככה? נגיד שמישהו אומר, אוקיי, הגענו לגיל 20, אין בעיה, אוקיי, ובגיל 20 למה? אתה יודע, זה בגיל 16. אוקיי, תגיד לי, זה שזה קרה בגיל 16, זה חייב אותך להרגיש ככה בגיל 20? אם הוא אומר לא, אז אוקיי, אז בוא נחפור את גיל 20. הוא אומר כן, אתה בטוח זה חייב אותך, לא תלך שום אפשרות, אתה חוזר על זה, אבל לא תלך שום אפשרות לשנות את גיל 20, כי זה תוצאה של גיל 16, ואם לא בגיל 16, לא בגיל 20, כן, זה גיל 16. כי אם הוא אומר לך, לא, גם אם זה לא היה קורה לי בגיל 16, זה עדיין היה קורה לי בגיל 20. אוקיי, אז למה זה קרה בגיל 20? מה, הייתה לך בחירה בגיל 20, למה בגיל 20 זה קרה יותר? עד שאתה מגיע לרחיב שהוא מחויב, שהוא אומר לך, זה תוצאה מחויבת של זה, למה לזה, זה לא היה קורה. ואז אתה אומר, אוקיי, אז למה זה קרה? אם פתרת את זה, פתרת את גם מה שיצא מהם. אתה הבנת? מה הבנת? אני מבין, אתה אומר שללכת כל פעם, אתה הולך לרגע אחורה. אבל איך אתה בחוויה מחבר לבן אדם את הרגעים, איך אתה עושה את זה? אתה אומר לרגע, אתה הלכת לגיל 20, אוקיי? ואז
גרת לו לחוות החוויה, ואתה אומר לו, אוקיי, האם מה שחווית זה מחויב, או שזה בגלל משהו שקרה כאילו קודם? האם היית חייב לחוות את זה או לא? כן. נכון. אז הוא כאילו אומר לך, אוקיי, אז... אם לא, אם הוא אומר לך לא. אז בגלל מה זה? אז תתמקד עכשיו. כן. אם הוא אומר לך כן. אם זה כן, אז אוקיי, אז למה... אז אתה שואל אותו עוד שלוש פעמים, אתה בטוח שזה בגלל הרגע הקודם? הוא אומר לך, כן, אני בטוח. זאת אומרת, תגיד לי, ואם לא עד הרגע הקודם, עכשיו זה לא מפחיד אותך? שואל אותו את זה, אתה מאגן את זה מכל הצדדים, תגיד לי, ואם הרגע הקודם לא היה? אם נגיד בפעם הראשונה שפרצו לך גנבים לבית, לא היית מפחד, עכשיו גם לא היית מפחד? הוא אומר לך, כן, זה רק בגלל הרגע הקודם. אוקיי, אז בוא נבדוק למה בפעם הראשונה פחדת מהגנבים. מה יקרה אם מישהו יגיד לך, לא, תראה, יש פה עוד טריק של המוח. הוא יגיד לך ככה, מה שקורה כרגע זה גם בגלל הרגע הקודם. גם בגלל הרגע הקודם. ואז אם אתה תפתור לו את הרגע הקודם, הוא יגיד לך כן, אבל זה לא רק בגלל הרגע הקודם. אז תראה, אני כרגע מפחד מהרעש הזה, כי אני מפחד מגנבים באופן כללי, אבל זה גם בגלל הרגע הקודם. זה לא רק בגלל, זה גם בגלל הרגע הקודם. ואז כאילו מכניס אותך למלכודת. כי אם אתה מנסה לפתור לו את הרגע הזה, אומר לך זה בגלל הרגע הקודם, אתה אומר לו, טוב, בוא נפתור את הרגע הקודם. אומר לך, לא, אבל זה לא רק בגלל הרגע הקודם, זה גם בגלל הרגע הזה. ככה המוח עושה. נכון? אז מה עושים? הנה, בן אדם סינדל אותך. מה עושים? את שניהם. אז אומרים לו, ככה, אומרים לו, בוא תגדיר איזה עוצמה, איזה חלק מהפחד הוא בגלל הרגע הקודם. איזה חלק מהפחד הוא בגלל הרגע הקודם, ואלמלא הרגע הקודם הוא לא היה קיים, ואיזה חלק מהחלק של הפחד הוא תלוי ברגע הזה בלי קשר לרגע הקודם. אז רואים, אוקיי, החלק הזה שתלוי ברגע הזה, בוא נבדוק למה הוא, בפני עצמו. אל תגיד לי הרגע הקודם, אבל זה לא קשור לרגע הקודם, זה גם בלי הרגע הקודם, תבדוק לי למה זה. ואם הוא אומר לך, זה בגלל הרגע הקודם, ואם הרגע הקודם אין את זה, אני שואל אותו, ואם אין את הרגע הקודם, אין את הפחד הזה עכשיו, אין את הרצון הזה עכשיו, ואם הוא אומר לך, אין, אוקיי, אז בוא נפתור את הקודם, פתרנו את זה. הוא אומר לך, לא, עדיין יהיה. אוקיי, אז בוא נבין למה עדיין יהיה. לא משנה, בשני הצדדים. אתה עכשיו לוקח רצון שלך, שואל את עצמך, למה אני רוצה את זה ואת זה? אז חלק תשובה תהיה כי כרגע אני רוצה, חלק תשובה תהיה כי בעבר רציתי. אז אתה צריך להגיד לעצמך, אוקיי, ואם בעבר לא הייתי רוצה, עכשיו גם לא הייתי רוצה? אם התשובה תהיה לא, גם אם בעבר לא הייתי רוצה, עדיין הייתי רוצה את זה עכשיו. אוקיי, אז למה אני עדיין רוצה את זה עכשיו? ואם אתה מנקה את עצמך לרמה של, אוקיי, אם זה לא בעבר, אם בעבר לא הייתי רוצה את זה, גם עכשיו לא הייתי רוצה את זה. 100%, אתה בטוח? אוקיי, אז בוא נבדוק למה בעבר רצית את זה. אז אם תנקה את העבר, פתרת גם את היום. הנה, המוח, הוא תמיד מוצא איזה פרצה, אבל לכל פרצה יש עוד פרצה. הוא אגיד לך, לא, אתה יודע, זה גם בגלל, כשאתה תגיד לו, בוא תבדוק את הרגע הזה, הוא אגיד לך, זה בגלל הרגע הקודם. תפתור לו את הרגע הקודם, הוא אגיד לך, כן, אבל זה לא רק בגלל הרגע הקודם, זה גם בגלל הרגע הזה. ואם אתה מדבר איתו לרגע, הוא אגיד לך, זה בגלל הרגע הקודם. תכניס אותך ללופ, אתה אומר, אוקיי, בוא נבודד. מה כרגע זה בגלל הרגע הקודם, ומה כרגע זה לא בגלל הרגע הקודם. החלק שכרגע זה לא בגלל הרגע הקודם, בוא נבין למה הוא כרגע. החלק שבגלל הרגע הקודם, בוא נבין למה ברגע הקודם הוא היה כך. והאם אתה חייב לעבור על כל הרגעים שחווית על זה? לא, אתה יכול... זה לא משנה, לא צריך לעבור על כל... אני אתן לך דוגמה. נגיד שמישהו בכיתה ד' חווה דחייה, אוקיי? ואז הוא חווה אותה גם אחר כך, ואחר כך עד היום. עכשיו זה משהו אחר? כן. נגיד, אתה יכול לגרום, אני חושב, אתה יכול לגרום... התשובה היא שהוא לא צריך, הוא צריך לעבור על כל הרגעים שהוא זוכר. אתה יכול לגרום לבן אדם, נגיד, שהוא רוצה לצאת עם מישהי, הוא רוצה מישהי שתהיה יפה בעיניו. לגרום לו, לא לרצות מישהי יפה. הוא אוהב, נגיד, בלונדינית, נניח. נגיד, הוא רוצה בלונדינית, והיא לא בלונדינית, היא שחורה. נניח. נניח שאי אפשר לצבע את השיער, נניח. אוקיי, שואלים אותו, למה כרגע אתה רוצה בלונדינית? אז הוא יגיד לך כי ככה וככה. עכשיו צריך לבדוק האם הוא מביא סיבה שיחקור. עכשיו כל תשובה שהוא נותן, אומרים לו אוקיי, נגיד הוא אומר למה אני רוצה בלונדינית? כי בפרסומת ראיתי מישהי בלונדינית ליד רכב, וזה אומר שהם חושבים שהיא יפה, ואם חושבים שהיא יפה, אני חושב שהיא יפה, ולכן אני רוצה בלונדינית. אוקיי, האם באמת בפרסומת ראית בלונדינית? כן. האם זה אומר שאם ראית בלונדינית זה אומר שהם חושבים שהיא יפה? כן. האם זה מחייב אותך לחשוב שהיא יפה? אם הוא אומר לא, אוקיי, אז למה אתה רוצה בלונדינית? מה אכפת לי מה היה בפרסומת? אבל יכול להיות שהיה משהו אחר, אירוע שנייה, אחר. רגע, אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמאות, תירוצים, ואז נגיד, כן, אם הם חושבים שהיא בלונדינית, ושזה יפה, זה חייב גם אותי לחשוב שהיא יפה. אוקיי, אין בעיה, אז אתה, רגע, ואת אומר שאם הם לא היו חושבים את זה, גם אתה, אם הם לא היו חושבים שבלונדינית זה יפה, אז מבחינתך גם כן אתה מוותר על בלונדינית?
אומר, כן, אני אוותר על בלונדינית. בטוח, אם עכשיו הפרסומת היה שחורה, אתה מבחינתך לוקח שחורה, לא צריך בלונדינית, אין לך שום מעדפה, זה רק בגלל שזה מה שהם חושבים. רק בגלל מה שהם חושבים. אוקיי, אז בוא נבדוק, בוא נטיל לספק מה שהם חושבים. ואתה חושב שמה שהם חושבים זה נכון? כן, בוא נבדוק. עכשיו, אם תגיד, לא, וואלה, גם מה שהם חושבים זה לא נכון. אז כלומר, אכפת לי מה הם חושבים. סתם נתתי דוגמה. ברגע שמישהו מעביר, יש שתי אפשרות. יש לך תוצאה. אתה רוצה לשנות את התוצאה. אתה רוצה לשנות את האוטפוט, אוקיי? אתה חושב שבלונדינית זה טוב, נניח. ועכשיו אתה רוצה לשנות את זה. אתה רוצה לחשוב שבלונדינית זה לא מחויב, שזה אפשרי, שזה משהו אחר. עכשיו אתה רוצה, אוקיי, למה אני חושב את זה? ואז יש שתי אפשרות. או שהתשובה מגיעה מהרגע הקודם, או שהיא קשורה לרגע הזה. יש, אני חושב שבלונדינית זה טוב, כי בלונד זה בהיר, ובהיר, נגיד, זה בהיר, ובהיר זה מזכיר לי את השמיים, ושמיים מזכירים לי רוגע, ואני רוצה להיות רגוע. זה דברים, נגיד, שקשורים לרגע הזה. אני צריך לבדוק, האם מחויב שבלונד מזכיר את השמיים, האם זה מחויב שאי אפשר להיזכר בזה בלי זה, לא פשוט, אתה נכנס לתוך הרגע הזה, ואתה רואה שזה לא מחויב, אתה חייב לך להגיש רוגע, אתה חייב שהרוגע ישדר לך מבחוץ, בודק הרבה דברים. אבל אם הבן אדם מתחיל לזרוק את זה על משהו אחר, אתה יודע למה אני חושב את זה? כי בעבר, כי הוא, כי הם. אתה אומר לו, רגע, ואם לא זה, לא היית חושב את זה? לא, לא, ואם לא זה, לא הייתי חושב את זה. אוקיי, בוא נבדוק אם זה נכון, אם החיצוני נכון, בוא נטיל בו ספק. אתה רוצה שתן דוגמה? לא, אני אומר, נגיד, לא, משכמות חברתיות. אוקיי. אתה רוצה שאני אגיד ילד זה כוח. יפה, לדוגמה, לדוגמה. נגיד ילד זה כוח, נניח. נגיד אתה, נגיד מישהו רוצה, מישהו שהיא ידנית, נניח. נניח. עכשיו שואל אותו, למה אתה רוצה את זה? כן, אני חושב שזה טוב. אתה חייב לחשוב שזה טוב? כן, אני חייב לחשוב שזה טוב. כרגע אתה חושב שזה טוב? כן, למה אתה חושב שזה טוב? אז אם לא היה שום דבר שקשור לעבר, עדיין היית חושב שזה טוב? הוא אומר, כן, כי אני חושב שזה טוב, והביא הוכחה מתמטית. נגיד, הביא הוכחה מתמטית, שכרגע היא נכונה, בלי קשר לעבר, אז בוא נבדוק אם ההוכחה הזאת נכונה או לא. אבל אם נגיד לא, כי ככה חינכו אותי כל החיים. אוקיי, וכרגע אתה חייב להיות מושפע מה שחינכו אותך כל החיים? אתה חייב להיות מושפע מזה? אז אם הוא אומר, לא, אני לא חייב להיות מושפע מזה, אוקיי, אז מה אכפת לך מה היה? הוא אומר, כן, אני חייב להיות מושפע מזה, אוקיי, אז בוא נבדוק אם חינכו אותך נכון. אותו דבר, בן אומר, כי ככה חינכו אותי. אתה חייב להיות מושפע מה שחינכו אותך? אם לא, אז מה אכפת לי מה חינכו אותך? ואם כן, בוא נבדוק אם חינכו אותך נכון. כאילו, כי אם אתה אומר, אם אתה אומר, זה לא בגלל שחינכו אותי ככה, אז למה אתה חושב ככה? כי חינכו אותי ככה, אז למה הם חושבים ככה? זה אותו דבר. אם הוא אומר, לא, זה גם בגלל שאני חושב ככה, וגם בגלל שחינכו אותי ככה, בוא נבדוק למה אתה חושב ככה, בוא נבדוק אם מה שחינכו אותך זה נכון. לא משנה מה הסיבה. בוא נבדוק אם היא מחויבת. אתה הבנת? מה הבנת ברמה הלוגית? מה הבנת? קודם כל צריך להבין למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה. כאילו איפה זה מגיע, ומרגע... למה כרגע אתה רוצה מה שאתה רוצה כרגע? מה ההבדל בניסוח? כי למה אתה רוצה מה שאתה רוצה? כי למה באופן כללי אתה רוצה מה שאתה רוצה? לא אכפת לי למה אופן כללי, למה כרגע אתה רוצה את זה? למה כרגע אתה רוצה את זה? לא למה אתה רוצה את זה, למה כרגע אתה רוצה את זה? אוקיי. למה כרגע אתה רוצה את זה? ואז כאילו להבין אם זה תלוי במשהו שבאמת אתה חושב שהוא ככה צריך להיות, או שזה תלוי במשהו אחר. כאילו משהו מהעבר, או נגיד משהו שנגיד אחרים כאילו חושבים, ואז אתה כאילו אומר שצריך לחשוב כמוהם, למשל. נכון, ואז אומרים לך, אתה חייב לחשוב כמוהם. כן. אם נגיד מישהו אומר, לא, אני לא חייב לחשוב כמוהם, מה הוא בעצם אמר? שזה הוא חושב את זה. כן. אז למה אתה חושב את זה? אומר, כן, אני חייב לחשוב כמוהם. למה אתה חייב לחשוב כמוהם? לא, אני חייב לחשוב כמוהם. אוקיי, אז למה הם חושבים ככה? אין פה משמעות. יש למה אתה חושב ככה? למה אתה חייב לחשוב כמוהם? למה הם חושבים ככה? זה לא, שים לב, תתרכז, זה לא למה אתה חושב ככה, למה הם חושבים ככה. יש עוד שאלה באמצע. למה אתה חייב לחשוב כמוהם? גם את זה צריך לשאול. כן, אני חייב לחשוב כמוהם. למה אתה חייב לחשוב?